בוועידת אנפוליס בשנת 2007 נשא נשיא ארצות הברית ג'ורג' בוש נאום ובו דיבר על חזונו בזכות שתי מדינות לשני עמים. עם אחד זהותו ברורה, זהו עם ישראל. אך מעניין מי הוא בעצם העם השני. להבנת זהותו של העם השני, כדאי להקשיב לרעיון שערך ראש ארגון הטרור אל צייקה וחבר הנהגת אשף זוהר מוחסן לעיתון ההולנדי טרופ, וכך אמר. העם הפלסטיני לא קיים. ייסודה של מדינה פלסטינית הוא מכשיר חדש במלחמה המתמשכת נגד ישראל למטרות האיחוד הערבי. באופן ריאלי, אין היום שום הבדל בין הפלסטינים, הסורים, לירדנים, ללבנונים. רק למטרות פוליטיות וטקטיות, אנו מדברים היום על קיום העם הפלסטיני. כאינטרס הלאומי של הערבים מחייב לעודד זהות פלסטינית נפרדת, כדי להעמיד אותה מול הציונות. מבחינה טקטית, ירדן, שהיא מדינה סוברנית, בעלת גבולות מוגדרים, לא יכולה לעלות טיעון ליפו או חיפה. אולם אני, כפלסטיני, יכול לדרוש את חיפה, יפו, באר שבע וירושלים. לאחר שנשיג את כל זכויותינו בכל פלסטין, אסור שנדחה אף לרגע אחד את האיחוד מחדש של ירדן ופלסטין. ובכן, זאת האמת שנחשפת בפני העולם כולו. זוהי הזהות האמיתית של העם השני. על עיקרי דברים אלו, על הבלוף השקוף, חוזרים אחד אחרי השני כל מנהיגי הערבים. הנשיא אסד מסוריה, המלך חוסיין, יאסר ערפאת, אחמד שוקרי, פרוק אדומי, וכולם אומרים את אותו הדבר. פלסטין היא הבדיה המורכבת שהערבים יצרו, בדיית העם הפלסטיני. כל המושג הזה של עם פלסטיני כביכול, שטופח דרך אגב על ידי ישראל, שאנחנו טיפחנו אותו, כל המושג הזה של עם פלסטיני במציאות איננו קיים. אבל אף אחד מן האינטלקטואלים האלה לא שאל את עצמו בעצם מה משמעותה של המילה פלסטין, האם זה מילה ערבית? האם היא מצוינת באיזשהו מקום בספרות הערבית כביתו של עם מסוים? האם היה אזור מסוים בתקופה המוסלמית כולה, מן המאה השביעית ועד המאה העשרים? האם בכל התקופה הזאת היה אזור שנקרא פלסטין ומישהו דיבר על עם פלסטיני? להבנת עומקה של הבדיה הערבית צריך ללכת אחורה במכונת הזמן ולהקשיב למנהיגי ארצות ערב עצמם. בשנת 74 הצהיר הנשיא המנוח חפס אסד, מן הראוי שאנו נזכיר לשלטונות הישראלים האחראים, כי אנו רואים בפלסטין לא רק חלק בלתי נפרד מן האומה הערבית, אלא חלק מדרום סוריה. בשנת 87 שוב התבטא אסד בוועידה ברבת עמון. מדינה בשם פלסטין לא התקיימה מעולם, הוא אומר. ענה לו המלך חוסיין, הופעת האישיות הלאומית הפלסטינית באה כמענה לתביעת ישראל כי פלסטין היא יהודית. בספטמבר 93 שוב חזר אסד על עמדתו ברעיון לעיתון מצרי. כשאני מדבר על פלסטין, אני רואה בה חלק מסוריה. אך הגדיל לעשות בעל הבית עצמו ערפאת. ובשנת 70 אמר לעיתונאית האיטלקייה אריאנה פראצ'י, בפשטות גלויית לב, שאלת הגבולות אינה מעניינת אותנו. מנקודת מבט הערבית אין לדבר על גבולות. פלסטין אינה אלא טיפה באוקיינוס הגדול. ומתנו היא האומה הערבית המסתרת מן האוקיינוס האטלנטי ועד הים האדום ומעבר לו. ערפאת בדברו בשפה הערבית בלבד, לאוזניים ערביות בלבד, באמצע מלחמת לבנון ב-82, אמר בבירור וצעק את הבהירות הזאת 4 פעמים. ערפאת מעיד על האמת המסתתרת מתחת להרי התעמולה. אחרי הניצחון, אדמת ארץ ישראל תהיה אדמת האומה הערבית, ולא אדמתו של העם הפלסטיני המסכן והגזול, פרי התעמולה הערבית. הטיח ששמו פלסטין הוא לא רק המצאה של עם שלא קיים, אלא הוא נוגד זרם מרכזי מאוד ועמוק מאוד באסלאם, שהאומה היא בעצם האומת האסלאם. כן? ואם אתה רוצה ללכת רחוק, האומה הערבית. החלוקה למדינות לאום, כן? מדגם אירופה,
היא זרה להם. ובכן, לצופה הנדהם המשפשף את עיניו, מסתבר שאומתו של ערפאת כבר מסתרעת על שטח הגדול מאירופה כולה. ואולם, אין כעדותו פוקחת העיניים של אחמד שוקה, שהכריז בתפקידו כשגריר הליגה הערבית מעל במת האום בשנת 1956, כי יצור כזה כמו פלסטין אינו קיים כלל. ארץ זו אינה אלא חלקה הדרומי של סוריה רבתי. המשמעות הלוגית היא שגם פלסטינים אינם קיימים כלל, אם ארץ כזאת פלסטין אינה קיימת כלל. אותו אחמד שוקרי היה המזכ"ל הראשון של הארגון לשחרור פלסטין, שייסד בשנת 1964 בקהיר, נאצר שליט מצרים. ארגון לשחרור ארץ שלדבריו אינה קיימת כלל. אני כופרת בעיקר על עניין כזה של פלסטינאים. אני חושבת שכל מי שישב פה שהיה בארץ לפני מלחמת השחרור, אנחנו כולנו פלסטינאים. זה עובדה, עובדה, יש לי הפספורט הישן. ואני יודעת מה קרה לפלסטינאים האלה מגדה המערבית עד 5 ביוני, או יותר נכון עד 11 ביוני. איפה הייתה הישות הפלסטינאית? ראש הממשלה גולדה מאיר הבינה לעומק את התרמית והבלוף שבזהות המזויפת. בדבריה היא להגה לבלוף, אולם היא הייתה האחרונה להבין את עומק הבדיה. וכך בעין עוצר הפכה הבדיה, הזהות המזויפת, לעובדת יסוד בשיח התקשורתי הישראלי והעולמי, שיצרה בהבל פה עם שלא היה ולא נברא, עם שכולו פרי תעמולה חובקת כל. עכשיו, המדינאים שלנו, ואני לא יכול לקרוא להם מדינאים, קנו את המונח הזה, קיבלו אותו, ויצרו איזושהי מציאות וירטואלית, שאם אתה תיתן לפלסטינים כל מה שהם רוצים, הם ייתנו לך לחיות פה בשלום, ואף אחד לא מבין שבעצם הפלסטינים הם, מה שנקרא פלסטינים, אלה שחיים פה בארץ ישראל, הערבים של ארץ ישראל, הם חוד החנית. שמטרתו דווקא לחסל את מדינת ישראל. אם כל זה לא הספיק, ערפאת ברעיון לעיתונאית האיטלקיה אוריאנה פלאצ'י, ממשיך ברעבתנות ומגלה ברגע של חוסר זהירות, שאשף נלחם בישראל בשם הפן-ערביזם. כמו כן הוסיף ואמר, מה שאת מכנה עבר הירדן אינה אלא פלסטין. דברים דומים יצאו גם מפיו של פרוק קדומי, שר החוץ מטעם אשף. בשבועון האמריקאי ניוזיק בשנת 77. אשף רואה בירדנים ופלסטינים עם אחד. יאסר ערפאת ביטא את הסוגיה של ערבי ארץ ישראל בצורה המבריקה ביותר, הטובה ביותר. אין עם פלסטיני, אין זהות פלסטינית. יש קבוצה של אזרחים, של תושבים כאלה ואחרים שעברו כאן, היו כאן, גדלו כאן, עברו למקום אחר, או היגרו ממקום אחר, או היגרו לכאן, רובם בדואים. אז בעוד אחמד שוקרי אומר שפלסטין היא סוריה, ערפאת קובע שפלסטין היא ירדן, אבל חושף גם שהוא בעצם נלחם בישראל בשם הפן-ערביזם, שם נרדף ל-21 מדינות ערב, החולשות על שטח הגדול מאירופה כולה. ואכן, זו תגלית פוקחת עיניים למי שלא הבין עד היום את חזיון התעתועים. המשמעות האמיתית של דברי ערפאת שפלסטין היא ירדן, היא של העם הערבי העצום הזה, הנקרא בשם הפן-ערביזם, בנוסף ל-21 מדינותיו, כבר יש מדינה הנקראת ירדן, היושבת על 78% מארץ ישראל, שהובטחה לעם היהודי על ידי חבר הלאומים ב-22. אז איך אפשר להסביר ששאיפות העצמאות של הערבים בארץ ישראל לא מסתיימות בכך שיש להם כבר מדינה אחת? התשובה על פי זוהר מוחסן, ערפאת ואף שוקרי היא ברורה. הערבים החיים בארץ ישראל הם בדיוק אותם ערבים החיים בסוריה או בירדן. אין הם המפרד, אלא רסיס מן האומה הערבית האדירה המחולקת על הרבה ארצות ערביות. אין להם זהות נפרדת, בזהותם הם ערבים, והמצאת פלסטין היא רק בלוף שקוף. מה שקרוי מכשיר חדש במלחמה המתמשכת נגד ישראל למטרות האיחוד הערבי, כפי שאמר זוהר מוחסן. הייתכן באיזה מקום אחר בעולם, שתוקע מדינה נוספת לעם שיש לו כבר 21 מדינות ענקיות? דיפאען על השעב הפלסטיני, ולכן דיפאען על האומה הערבית,
וכאשר זוהר מוחסן אומר, אנחנו בעצם עם ערבי, הוא מדבר אמת. הוא אומר, אנחנו ערבים. המושג פלסטינים הוא טוב מאוד בשביל המאבק נגד ישראל. אבל זהו חלק מן הנשק, זהו השקר הגדול. כלומר, אתה משקר, אתה אומר, אני פלסטיני, אבל באותו זמן אני גם ערבי. בעצם אני ערבי. זה היגיון פשוט שבכולו בנוי, כמובן, על תרבות של שקר. הבלוף על המצאת פלסטין נחשף על ידי הערבים עצמם. נשיא סוריה אסד, שבכלל אומר שפלסטין זו המצאה, שהיא בכלל סוריה הדרומית. אחמד שוקרי, בתפקידו כנציג הליגה הערבית, מסכים עם אסד. המלך חוסיין אומר שהפלסטינים זה לא עם, אלא המצאה שנועדה להילחם בתביעת עם ישראל על זהותה היהודית של ארץ ישראל. וזוהר מוחסן, מייל צייקה, מחזק ומאשר את דברי המלך חוסיין, שפלסטין היא תרמית אחת גדולה, על מנת לשמש מכשיר חדש לחיסול ישראל בשליחות האומה הערבית. אחמד שוקרי מצד אחד, בתפקיד נציג הליגה הערבית באום, אומר את האמת, שארץ כזו פלסטין בכלל אינה קיימת. אולם אחרי מספר שנים, הוא מקים בפקודת נאצר את הארגון לשחרור פלסטין, שהולך לשחרר פיקציה, ארץ שאינה קיימת לדבריו כלל. וגם ערפאת אומר במפורש, שהאומה הערבית הגדולה היא אומתו, ללא גבולות, מהאוקיינוס האטלנטי ועד הים האדום. ופלסטין היא רק סיפור הכיסוי. היש עדות טובה מזאת של הערבים עצמם, החושפים את השקרים, הנוכלות, התרמית, הסתירות, הכזב וכפל הלשון שבבלוף הפלסטיני? תולף אומין הסכסוך את מסכות השקר, התרמית, ההונאה והבדיה, והרי הוא נטוש בין האימפריה הערבית-מוסלמית, המסתרת מהאוקיינס האטלנטי ועד גבול סין, ובין העם היהודי הטוען לזכותו על מולדתו ההיסטורית האחת והיחידה, שהיא פחות מחמישית האחוז מהשטחים שתחת שלטונם של הערבים. הערבים, לפי דעתי, לא צריכים ללמוד מלחמה פסיכולוגית מאף אחד. הם עושים את זה מיום שיש לנו ספרות ערבית. ומשתמשים בכל הכלים שבו, שאנחנו מכירים אותם מן ה... מעבודתו של גבלס ואחרים, חוזרים כמה פעמים על שקר עד שהוא מתקבל כאמת. הם עושים את זה, דרך אגב, לא רק כלפי חוץ, גם כלפי פנים. עכשיו הם גם למדו עוד פטנט אחד במלחמה הזאת, שיש כפל לשון. זאת אומרת, אתה אומר משהו בערבית, ואתה אומר משהו באנגלית. עכשיו, כשאתה בא למנהיגי ישראל, ואתה אומר להם על זה מה שאומר בערבית, אז מנהיגי ישראל, במקום להתייחס לזה ברצינות, אומרים, אבל זה לצורכי פנים. סליחה, צורכי פנים זה לא חשוב? הרי רק צורכי פנים זה חשוב, לא צורכי חוץ. אם אתה יודע שלצורכי חוץ הוא משקר, אז ברור שלצורכי פנים הוא אומר את האמת. זהו סיפורו הפתלתל של הזיוף המונומנטלי הגדול בהיסטוריה, אשר אין לו תקדים בתולדות העמים. בלוף מוצלח עד כדי כך שכה רבים בעולם כלל אינם מפקפקים באמיתותו. תעמולה שהפכה לנשק רב עוצמה, אשר באמצעותו מנסים אויביה של ישראל הערבים לכבוש את ארץ ישראל ללא יריעה אחת, ללא צבא, טנקים או מטוסים. עד מלחמת ששת הימים, הסיסמה שהושמעה תדיר על גלי היתר בכל מדינות ערב, הייתה לזרוק את היהודים לים. או הגברים לים, הנשים לנו. הערבים אף לא טרחו להסוות במילים הפתרון הסופי את כוונתם לרצח עם. והעולם ידע ושתק. אולם מדינות ערב המובסות בקרב על ידי מדינה קטנה ונחושה לחיות, הבינו שאת ישראל אי אפשר לנצח בכוח צבאי. הם הבינו שאת שמשון הישראלי אפשר יהיה להכריע רק בעומתה של דילה הפלישתית. וכך היה. לא עוד קריאות פרימיטיביות משלהבות המונים לרצח עם, אלא תחכום, נעימה, המכוונת בדייקנות לאוזן המערבית הענינה. הם גילו שמבחינה תעמולתית, קל יותר לשכנע דעת הקהל בעולם בזכות העם הפלסטיני המסכן למדינה משלו, מאשר להצדיק את תביעת האימפריה הערבית העצומה לתוספת של שטח ממדינה קטנטונית. כבר בהתחלה, האמנה הזאת יצרה מושג שאין לו שום תקדים בעולם המערבי. ואולי לא גם בעולם, במקום אחר. היא יצרה זהות כפולה.
העם הערבי פלסטיני. כשרוצים לפנות פנימה זה עם ערבי, כשפונים החוצה זה עם פלסטיני. כשרוצים להיראות גדול עם היסטוריה ועם אימפריה ועם עם הכל ועם עבר ועם תרבות ועם עושר לשוני תרבותי דתי, אז זאת ערביות, מוסלמיות. כשרוצים, אבל כשהם משתמשים במושג הזה, פתאום ישראל נראית קטנה, היא נראית דוד מול גוליית הערבי, כמו שהיה עד 67. כאשר מבינים שעם זה אי אפשר ללכת, עם זה את זה אי אפשר למכור, כי זה לא מסכן, את גוליית אי אפשר למכור, אז יוצרים איזשהו עם קטן, מסכן, שנבלע על ידי ישראל, על ידי ישראל. יוצרים את העם הפלסטיני, זה כל התכלית שלה. האמת המסתתרת מתחת להררי האיפור הערבי, הוא שארצות ערב מעולם לא יצאו למלחמה למען פלסטין. הם המציאו את פלסטין, והשתמשו בה למען האינטרסים שלהם. שהעליון בהם והמשותף לכולם הוא השמדת הישות הלא ערבית והלא אסלאמית שהתנחלה במרכז האימפריה המוסלמית, מדינת ישראל. המצאת העם הפלסטיני הוא בדיה שהומצאה במחשבה תחילה וכמכשיר לוחמה פסיכולוגית בידי מדינות ערב המובסות בקרב, הסוס הטרויאני לכיבוש ארץ ישראל. אי אפשר היה לבחור משפט יותר ממצא מאשר העם הפלסטיני לא קיים לתיאור הבדיה הפלסטינית. זוהר מוחסן בעצם חבר בארגון לשחרור עם שאינו קיים. אם כך, אם העם הזה אינו קיים, מי בעצם הקים את ארגוני הטרור הפלסטינים, סוקול? זה הכל גופים אשר הוקמו על ידי מדינות ערב, ומטרתם הייתה ליצור עוד כלי, עוד מכשיר, במלחמה נגד ישראל. זה הכל. עכשיו פתאום, הכל קשור כאילו בכיבוש, מה פתאום? אש"ף הוא ארגון חזית ערבי, כחלק מהמאבק הערבי הגלובלי נגד ישראל. היו אלה מדינות ערב שהקימו את ארגוני הטרור מבחינת המכשיר שישרתן במלחמה בישראל. לאחר מלחמת ששת הימים ב-67, כל מדינה ערבית הקימה כמה ארגוני טרור משלה. כל כמה חודשים היה נולד ארגון טרור חדש עם שם מפוצץ. כך נולדה מסכת התעמולה חובקת עולם שהפכה את היוצרות. תחפושת מושלמת להמשך מלחמת מדינות ערב בישראל הקטנה. דוד הישראלי מול גוליית הערבי הפך בתעמולה מתוחכמת לגוליית הישראלי המדכא את דוד הפלישתי. אנחנו למעשה מאמצים רטוריקה של הצד השני, של האויב שלנו. כשאנחנו לא קוראים לחבלי ארץ היסטוריים אלה, יהודה ושומרון, אלא שטחים מוחזקים, אנחנו למעשה משתמשים לכאורה במושגים נייטרליים. העיקר לא להדגיש את הזהות התנכית, המקראית של הארץ הזאת, של אותם חבלי ארץ. כאשר אנחנו משתמשים במושגים כמו שטחים כבושים, אנחנו עושים דבר עוד גרוע יותר. אנחנו למעשה טוענים שאנחנו כובשים בארצנו. אם אנחנו כובשים בארצנו, כי אז אין שום צידוק לישיבתנו. זוהי תעמולה אשר תפקידה למחוק את זהותה ולזייף את שמה של ארץ ישראל התנכית הקדומה ולהפכה לארצו של עם ללא מולדת, פלסטיני, שבדתה התעמולה הערבית. בשיטות של שטיפת מוח, בדיות, שקרים, זיוף עובדות, תוך שימוש בבורות העולם ושטחיות המדיה העולמית, מתחולל בראש חוצות כבר עשרות שנים תהליך של זיוף ההיסטוריה ומחיקתה. זהו נשק אשר מבציעיו ומפתחיו בגרמניה הנאצית ורוסיה הסובייטית פיתחו בשקדנות ובמומחיות נשק התעמולה. וכמו שאמרו בלאג גבלס והיטלר, הארכיתאומלנים של המאה ה-20, ככל שהשקר יותר גדול, כך עשויים אנשים להאמין בו יותר. הערבים הם אומני, אשפי, תרתי בשמה המלחמה, הלוחמה הפסיכולוגית. ושטיפת המוח. הערבים הם כל כך טובים בזה, שבאמת גבלס וסטלין, ואני לא יודע מי יכול היה לבוא וללמוד אצלם. ואנחנו קורבנות הדבר הזה, אבל קורבנות מרצון. סרט זה משחזר וחושף אחד לאחד את האירועים שהולידו את הבדיה הפלסטינית. מימוש תביעותיה של הבדיה, שאינו אלא חזית לוחמה פסיכולוגית של הליגה הערבית, ישים קץ לזהותה של ארץ ישראל, ובעקבות אובדן זהות הארץ, יבוא אובדן הזכות על הארץ. כי אם יש פלישתים, משמע שיש גם ארץ שנקראת פלסטין. ואם יש פלסטין, אז אין ארץ ישראל.